גם פה בריו דה ז'נרו רחוקה, אנחנו חושבים עליכם. אנחנו חושבים על התרומה העצומה שלכם למדינת ישראל, בעשייה, ביוזמה, במדע, בתרבות, בצבא, בכל מקום. הפכנו יחד את ישראל לכוח עולמי עולה, ומי שרוצה להיווכח בזה, בואו לברזיל. אתם תראו כאן התלהבות ואהבה שקשה להאמין. ולכן אני רוצה להודות לכם מהפינה הזאת של העולם, על מה שמתרחש בכל העולם. ישראל היא מושא להערצה, אוהבים אותנו, מעריצים אותנו. ולכן אני רוצה להגיד לכם בפרוס השנה האזרחית החדשה, בעצם לברך אתכם בברכה העברית העתיקה. סנובים גודם. חג שמח.